שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר ואני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום רביעי ה-17 לפברואר 2016. קודם כל אני מקווה שלא אכפת לכם ששמתי עליי שאל כי קצת קר פה היום. אז ככה, הירח היום בתאומים וברובה לצירים 150 מעלות למרס. מכירים את הרגשה הזאת שעושים הרבה תרגילי מתמטיקה והמוח מתעייף? יש קצת תחושה כזאת בשמיים היום, תחושה של עומס מנטלי שכל הזמן צריך ריכוז, וזה יכול להיות קצת מעייף, זה יכול גם להוביל לתוצאות של חוויות והתקדמות ויכולות מנטליות, אבל בהחלט צריך לשים לב לאנרגיות שלנו היום, ולא להטיש את עצמנו, לא להטיש את עצמנו. יש משולש לשמש ב5:30 בערב, שכבר עושה את הדברים הרבה יותר רגועים והרבה יותר נעימים, ויש הרגשה שהלחץ הזה מאחורינו, ושעה אחרי זה הוא כבר שחור הירח. הוא נכנס לסרטן רק ב9:30 בערב, ב-150 לוונוס, וסרטן, תזכרו, עוזב את האנרגיה המנטלית האינטנסיבית של תאומים מאחור, והולך הרבה יותר פנימה לרגש, לבית, לנעימות, לנוחות, לדברים קטנים שמוסיפים לנו וטוענים לנו את הבטריות. ומה שחשוב זה שהיום אנחנו ניתן לאנשים בסביבה שלנו להיות הם, פשוט הם, ואתם תהיו אתם. תתרכזו במה שעושה לכם טוב, גם אם זה אומר להיות לבד בבית עם עצמכם. אין בזה שום דבר היום. קצת ניתוק, קצת שקט, ולהרשות לים להיות הים, ולספנים להיות הספנים, זה בסדר. ונוס עוברת היום לדלי. מזל טוב. ונוס שאחראית על כל מערכות היחסים שלנו, האהבה שלנו והסיפוק שלנו, עוברת למזל דלי עם האנרגיה הדלאית הזאת שעוד פעם,